שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של קייפי מיינקראפט, אני תמר, והיום אנחנו בפרק השני של סופר מריו ברוז 3. אוקיי, אז בואו, גם בפרק קודם הגענו לעולם השלישי, והיום בפרק הזה נתחיל. אז שלב אחד, שלב מים, כי כל העולם הזה זה מים, יורדים לבטה, לבטה, ותראו, יש פה קובייה, ואנחנו ברנדום מדי הזה, בואו. תראו, עכשיו יש לי סבור. משום מה, אני בתוך המים ואני רואה אש, תראו, אני בתוך המים ואני רואה אש, זה כך מטומטם. עוד כך, עוד כך, מטומטם, אני לא רק דיונים עם אש. לא, אני לא רק דיונים עם אש. גוד ביי, סאקרס. אני לא יודעת, הדבר הזה אי אפשר להרוג, אי אפשר לברוח. לברוח, אוקיי. עוד מעלה, שלום תמות. תודה רבה שראית אותה, שראית אותה, אני עולה בזה. ועברתי את שלוש שלוש. הוספתי כוכב, פרח כוכב שלא עושה כלום, איזה כיף לי. אוקיי, בוא נעבור לשלב שתיים, כאילו מה עוד יש לעשות, חוץ מלעבור לשלב שתיים. אוקיי. קופצים, קופצים, קופצים. נשגים פרח, נשגים כוכב, כמו פרח, קופצים, עכשיו אני בלתי מנצח. גוד ביי. עכשיו אני לא בלתי מנצח. להפך, אני מנוצח. אני מנוצח, אוקיי. אני קופץ כדי לא למות, אוקיי. זה מה שמריו עושה, כאילו קופץ שלא... וואו, כמו קפצתי. קופצתי כל כך גבוה. זה נשמע מוכר, זה סרטון אחר. אוקיי. בוא נרוץ. באמת, טריה. למה? אוקיי. בסדר, לא משנה. או, אני שם זיכרון. אני לא זוכר כל כך מהפרק הקודם, אז... אוקיי, זה היה ככה. כמו שאני זוכר, זה היה כאן. וואו, אני טוב. קיבלתי חיים. כוכב... לא. רגע, יש! סונבוק. פה. מה? עוד פעם? וואו, אני טוב. ופה? לא. אוקיי. זה לא. בואו ניקח את זה. פילטי בוקס, עד שדק. קיבלתי צפרדע. אוקיי, מי שלא יודע, צפרדע בעולם הזה גורם לך די גרוע בחוץ, כי אתה כל הזמן קופץ, אבל... בתוך המים זה נורא טוב, כי הסוכה מצוין. כשאתה הצפרדים. אתה לא תאכל אותי היום, פרח. מה פרח? לא, סליחה, לא פרח. זה הקרוב. הפסקתי איתה. פטריה, ילד גדול. למרות שבכל גודל אני יכול למות מהדג הזה. עכשיו יש לי פרח. טוב. אני יכול לרוג אותו על זה? אני לא זוכר, עשיתי את זה שלוש הרבה זמן, אני לא יכולה לנהל את זה לגבי 8. אתה מצ'יטר, סתם. מקום גבוה. אוקיי. יש! בואו נרוץ. אסור לרוץ בתוך הבית. אסור לרוץ בתוך הבית, ילד. איך עסקתי עכשיו? כוחה. אוקיי. בואו נגיע לטירה הזאת. תמות. יש פה אותם מיני גולים מסתובבים שיורגים אותך. תמות. אוי שיט, אני זוכר שצריך בדרך מסוימת. אני זוכר את זה. לא, לא יודעת את זה. תמות דאג. בוא נראה בצינור הזה. לא כך זוכר באיזה דלתות, אז... כל זה ככה זמן. אפשר שזוכר זה לא שלושה האלה. אולי זה... זה זאתי? לא נראה, אני זוכר שזה היה איפה שהוא בסוף. כאן. לא. זה לא כאן. איפה זה? לא יודע. פה.
בוא נראה הכי אחרון. קרה לי, אני זוכר משהו שזה הכי אחרון. בוא נראה. יופי. לא. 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 נמאכתי. נראה לו. בוא נראה, נראה לזה פה? כן, זה פה. אה, זה לא. זה משהו אחר. שלא עושה פה. כולם נראה לזה. אוקיי. בוא נגע אולי זה פה? לא! זה לא פה. איפה זה? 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 הפכתי לי קטן. אני מת. אוקיי, לא נורא. יש לי עוד כמה ניסיונות. תראו, דברים מסתובבים, דברים מסתובבים, דברים מסתובבים. אבן ענקית שתדרוס אותי. זה לא פה, זה לא פה, זה לא פה, אבל... טוב, אני הולך להשיג את הקובייה. רגע, לא... אוקיי, עכשיו תפחות את הפטריה הזאת. אז אני גדול, אני ילד גדול עכשיו, לא? בוא נעשה ככה, אוקיי. או, כן, זה טוב. זה פחות טוב. פה אולי? או, כן, פה. סוף סוף. גבלו לעצמי. קפוץ עליו. עכשיו הוא יכול לעוף, אה? אני לא מתנגד. איזה כיף שעוברים, איזה כיף שעוברים, איזה כיף שעוברים. איזה כיף לעבור. שלבים. נראה, בוא נעשה את זה. לא. לא. אני יוצר מוטציה, אני יוצר פאוור-אפ חדש. אני יוצר פאוור-אפ חדש. אולי, בוא ננסה לעשות את זה. אה, כן. אתה מת. אתה מת. הצלחתי. כולם מתים. בוא נחפה. אה, פטיש. אוקיי. פטיש בעיקרון, מה שהוא עושה הוא... שובר את הדברים האלה שעכשיו, כמו שנמצא בשמאלי, אבל אני לא אשתמש בו, אני אשתמש בו במקום שממש נצטרך. בוא נעשה את כלב ארבע. כי זה כרונולוגי של שלבים, אה? למות... התכופף. אוקיי. באמת, אני מבינתה. דאג, לא תתפוס אותי! אוקיי. קורדוץ, ראשית הוא מעופף, פעם מעופף את האיש לזרוק את דברים לא טובים, עכשיו גם מתה, גם הוא אח אבל פחות, בוא נראה, אה יש פתה, מה? מה נעזור מה? לא שאני מתלהם, כן אבל, מה זה? טוב נשאר, ראשית יואו אני שונא אותו, לזרוק עליך דברים חשודים. אי אפשר להרוג. לרוץ מהר! יש. שמתי עוד פעם אחד בכל דבר. עוד פעם. אוקיי. עכשיו חמש זה נצבע. בוא נעשה את זה קודם. שהיא טובה. אני, יש לי אש במים. איזה כיף. עשיתי כוכב. אוקיי, נחמד, נחמד. שלב, בוא נעשה את זה קודם. רק שהגשרים פתוחים אפשר להגיע לזה. אני אומר, נקבל פרח. נחמד. פרח. קיבלתי פרח. אוקיי, שלב חמש. חמש. יש פה מדוזות. אני שונא מדוזות. גם בחיים האמיתיים. יש פה גם את הדג הזה עוד פעם. אבל הוא עושה משהו אחר גם רגע. אני מת. נמשיך. לא הפכתי לאש, הפכתי ל... אני מתאבד. אוקיי. בואו נעשה פה את הצפרדע, כי זה יהיה ממש שימושי.
תבינו גם מה היא עושה. כמה כאלה יש לי כבר? וואו, שכמה ענקית. ספר דעה. היא טובה מאוד. תראו מה קורה שלי חוץ מאני. אה, תראו, אני קופץ, אה, זה כזה גרוע. אוקיי. למרים! זה הרבה יותר... כאן. אני הרבה יותר מדויק, וממש עושה מזה לי הרבה יותר מדויק. אני יכול עכשיו להפוך כזה לפרח, אבל אני לא עושה זה כמובן. כדי... גו, נמותם. בואי נעשה פה. טנק, טנק. אני שוחר, אוקיי. אני הרבה יותר מדויק, כשאני צוחר. ממש, נעשה. בואי... לא, אני... ללמעלה, אוקיי. מה? קיבלתי את זה. זה נפל לי, אני בגלל המדויק. אני שונא אותך מדויק. טוב, נפחד לסוף שלו. וגם, בוא אמר, לא הייתי רוצה שזה יישאר לי בשלב הבא. שהוא לא מים. וגם אני לא אוכל לרוץ. זה הצפרע. זה אפקטי פרח. יופי. איזה כיף זה. אוקיי. הרי יש פה עוד שלבים, פה יש פה המשך, חשבתי זה נגמר, אבל לא, זה לא נגמר. שש. רק... למה? למה? בוא נשיג, אין לי כוח לזה. בוא נשיג משהו בטריה הזאת שעשיתי בפרק הראשון. בוא נקודם. אוקיי. אני קופץ כדי שזה לא ייפול, כי הדברים נופלים בקלות. אני לא עסקתי אף חתול בכלל כל העולם הזה. זה מדהים. טוב, כי האמת היא עדיף בעולם מים ויש יותר דבר על המים. מה ש... חתול. כן. את זה אפשר להרים. לזרוק. פה היורים. כולם במות. כל הקופות. אני זורק אש. אני זורק אש. איזה כיף זה לזרוק אש, אה? כולם מתים כזורקים. כולם מתים כזורקים. או באמת, סרי, מה זה אתכם היה? אה? יש לך מזל, למרות שנפלת בסוף. אה לא, זה לא, באמת, היה קוביה. טוב שנשיג פרח. יש, עשיתי פרח, אוקיי. זה טוב. מקווה שנשיג עוד פרח. הגשר נסגר! היי, יש פה את ה... אוקיי. אה, זה עוד משחק זיכרון, נכון. אוקיי, כוכב. זה די קל עכשיו, כי יש קצת מאוד. ככה זה עובד. זה פה. לא! זה לא פה. נזכור, נזכור. בוא נעשה את שלב שבע. אני שונאת את זה. יפ! הלו, אתם לא תפסו אותי חי. מות. מה יש שם, נו? אני מתה. מטבע. זה כיף. את סתם מקפת לי במטבע. אל תתפסו אותי חי. שוב פעם. אוקיי. טוב, באמת זה לא כזה מים, אז חתיתי זה די טוב. עוד שאולי יש אש עשתה קצת קצת עוזרת לי. לא נורא. יש פה אולי... לא, באמת. כולם למות. אני מלך, ואני אומר לכולם למות. בוא נעשה את הפרח. בוא לא נשיג כלום, אתה יודע מה? יותר טוב. ו... פלל. לא! דווקא עכשיו נעשה כוכב. רואים טוב, רואים טוב, משחק, באמת תודה. בסך יכולת להשיג שלוש חיים, ובמקום זה השגתי רק אחד, אחד. אין לי כוח לטירה. בוא נעשה את הטירה, יאללה, אתגר. בוא נראה מה יש בטירה הזאת. אוי, אני זוכר את זה. ומזמן, אבל. זה טירת מים. טירת מים. טירת מים. טירת מים. אש, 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 מדורה, לא אומר את ההמשך, אוקיי.
בואו נמשיך. לא. שלום לך, רוח מוזרה. לא תרגיע אותי נכון, את נחמדה. סתם היא לא נחמדה. תראו את הפנים שלה. מושעות. אה, אני כבר מוען. אבל עכשיו אני צריך לחסת אותה. בוא לי, בוא. אנחנו נרגיש שהוא יכול להרוג אותך. עכשיו הוא יכול לעוף. ולא הצלחתי לעצור את זה. פעם. אני לא אפסיד אותך היום. Not today. יש! תמיד לא. איזה כיף שיש המון חברים. מה? ייי, מה זה? מה זה מוביל? בוא נראה. איזה מוביל. אה, לפה, אוקיי, לא, זה לא כזה חשוב. לא ממש לא חשוב, באמת. אוקיי, בוא נשיג, בוא נקח. בוא ניצור, מקווה שלא ניצור מוטציה הפעם. מוטציות זה לא כיף. לא. אוקיי. רקו לזה. תמינו, יש! היה לי 8 חיים, עכשיו יש לי 11. אני עושה את 38. אוי, עוד אחד. אתה לא תתפוס אותי היום. סקר. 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 יונות סקר. למה? בוא נקווה שיש לי נוצר. בוא נקווה שיש לי הפתעות. אה כן, לא סברי לכם, עושה זה. זה מדלג על שלב. בוא נשתמש בזה, אה? בוא נראה לי כמה שלא יפתעו. אני רק ענן, לא עושים איפה, אוקיי. אם אני אפסיד פה, אני צריך לחזור ולעשות את שלב 8 והענן הזה בעצם יהיה בזבוז. או שיתעשו לי לקפוץ. תמות! אוקיי, פצצה, ביי. אני ג'יימס בונד, אני בוחן פצצה, תראו. סתם לא רוצה. ביי. אני לא ג'יימס בונד. אני לא ג'יימס בונד. אני הצטטתי דידו, חושב אני ג'יימס בונד. דידו, אם אתה רואה את זה, תדעי. קיים. יפ. שומע אותך. אתה תמות. אתה גיבוי. גם אתה גיבור. לא, אתה לא גיבור בעצם. אוקיי. לא. לא. לא, למה? לא. זה לא חושב שמונה. אין לי עוד אחד כזה, נכון? בוא נעשה בשביל. אוקיי, בואו כולם לקוות בשבילי שאצליח. כולם לקוות שאצליח. אני תקפוס, תחי! השמעתי אותו. לא. לא. לא! בואי ניקח אותו, ניקח אותו, ונשמיד את כולם. איזה סטאטו. לא, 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 לא השתמשתי בזה כראוי בכלל. הצילו. מה? אה נכון, מוביל לשום מקום. רגע. שנייה. מת, לא מתתי מזה, מתתי עם משהו אחר, תראו את הפרצוף שלו. בוא ניקח את זה. אם זה לא יצליח, אני אשתמש בחתול המופת. כי אני סתם מעכב את הפרק. אם, לא אצליח. לא! או, אני אצליח שפה. שוב פעם. תמות. כולם למות! אני...
כשאמרתי כל העולמות, זה לא פועל עליי. אוקיי, זהו זה, משתמש בחתול על התאופת. חתול מרפף. זה מוכן, זה מוכן. כל הרוף, כל הזמן. מה זה, אני מפרסומת? כל הזמן. בוא נשביצר. בוא נשביצר. לא אפשר לרוץ, חי, כבר. פה צריך. אוקיי. רוצים... פרח. מה, סליחה, כוכב, כוכב. אני לא מבדיל. סתם, אני מבדיל. אוקיי. שלב 9. עכשיו אני אצליח את השלב הזה. אני אצליח. שיש מי דור. תמר. אני בורח מפצצות. מצטטי מתידו FM. לא. גיבור. מצטטי מתידו כשהאומר חושב על ג'יימס בונד. בלי שום סיבה. תראה, זה צונח, פשוט. מה? אוקיי, לא יודע. למה אני רץ לפה? אני אמור להיות שם. אוקיי, בואו נשחק. שיט. שיט. למה? בואו נראה, אני לא מבין. שום מקום. ניסיתי. ניסיתי. פחות שניסיתי. זה נראה לי כאן. והי צריך להתחמק מהדגים האלה, עד ספרדיה זה המאוד הזה. אבל אין, ספרדיה זה מה שיש כשאני קטן. אוקיי. אני פה. למה? אוקיי, בוא נראה. לאן זה מוביל? זה מוביל לפה. על הקירה, אוקיי, בוא נעשה את זה. הוא מצטער, היי, הוא מסופר מריו וורלד, אוקיי. הוא מצטער, אז כן, אז אני טרנספור, פליז מי, פיינד דה מג'יק וורלד, סו, וי קאן צ'יינג' אית באק. אוקיי, זה יהיה קל. נראה לי. שלא. אוקיי. בוא נראה. סתירה מעץ, ספינה מעץ, ספינה מעץ. משהו. או זורקים עליי כוכבי, כוכבי של נינג'ות, כמו נינג'ות וכבודים אלה. עכשיו הוא יעוף מפה. תראו. אוגן, אתה חושב שאתה בורך ממני? אתה לא בורך ממני. אני אמצא אותך. בוא ניקח את זה. פרח הזה די חשוב. עכשיו, לא כדאי להיות קטן. לא צריך להיות קטן, כדאי להיות קטן, קטן. שיט. יש לי פה כוכבים. מה זה? זה נוצר שהפסדתי. וואו, זה אחלה קפיצה. חרב רבה. לא יודע איך זה קרה. תראו, מי זוז בדבר הזה? סתם. תראו, שימושי. יש עולם שבו... אגב, זה די שימושי. שצריך. לא, אתה לא יודע, אתה מבין אולי. תמות. תמות. תמות גם אתה. לא אתה. לא אתה.
אצל כולכם, בואו, אתם מתים. חבל, אתם מתים זה גם ככה. לא עשיתי את זה. לא, אז זה בת. שזה בן? בואו נספר. אני אמצא אותך יום אחד. למה יום אחד? היום. עשה לי לדור כוכב. אוי, שיט. לא תכננתי את זה. טוב, אבל זה יהיה שווה כמושי. נראה לי. שלום, כולם. רגע, זה לא שם משהו אישי. חוץ מלעשות זה. זהו. אוקיי, בוא נראה. טאק, טאק. בוא ניקח עכשיו את זה, כי חבל, פה האחרונה היה לי אחלה קפיצה, אבל... עשיתי את זה כמו עכשיו. אגב... מקווה שאני לא אסיים. צריך לראות, צריך לראות מזה לסיים. או שאני צריך לסיים. נסיים. בוא נראה. עם הרבה ראשים של כולם, ולהיותם, שוריקני! אוקיי, אתם רוצים סליחה. בן הבת. קדימה. יש! יש! כדאי קוסיקו הצלחתי, סלתי את השרמית! אוקיי. הצלחתי. שמעתי אתכם. בוא נראה איך המלך יהיה עכשיו. וואו, הוא נראה כמו מריו. עוד אחד. אוקיי. בוא נראה. עשיתי את התיבת פנינה. טוב. אני בעולם 4, וכך הייתי קצת בקצב פחות טוב. אבל, טוב, אני... טוב, אז זה פרק הבא. תודה רבה צפיתם, תעשו לנו לייק. אם אתם רוצים עוד לתקום איתנו, תעשו לנו סובסקרייב, תהיו אחד מהסאבים, מהסבבים, ותגיבו לי על הסרטון הזה, ועל הסדרה בכלל, ועוד בסרטון הבא, של קייטי מיינקראפט, להתראות.